שלום, בסרטון זה נלמד כיצד לנתב את הודעות הדואר הנכנס אלינו לתא יונת הדואר, כך שתגענה באופן אוטומטי לתא הדואר השוטף שלנו. לשם כך ניכנס לתפריט אפשרויות, נבחר יצירת כלל תיבת דואר נכנס, בדף הכללים נבחר באפשרות חדש, ובחלון שיפתח נגדיר שתי פעולות. בשדה העליון נחליט על מי חל הכלל הזה, נבחר בהחל על כל ההודעות, ובשדה השני נבחר את הפעולה הרצויה לנו, ניתוב מחדש של ההודעה אל. בשלב הזה ייפתח לנו פנקס הכתובות שלנו. בו בחלק התחתון נוסיף את הכתובת בה אנו מעוניינים לנתב את ההודעות. סיימנו לכתוב את הכתובת, נלחץ על אישור. בחלון הבא נלחץ על המילה שמור, בחלון האחרון שיפתח עם השאלה האם ברצונך להכליל כלל זה על כל ההודעות העתידיות, נבחר באפשרות כן. הפעולה הושלמה, מעתה כל ההודעות הנכנסות תעבורנה לתא השוטף שלנו. בהצלחה.